חייבת לומר את זה, חלק מהקמפיין שלנו פה במשביר לצרכן, זה באמת לגעת בבטן הרכה, זה מה שנקרא לזעזע, וכשאת ניגשת לכלי שנראה לך ממש טריוויאלי, אבל את במקרה גם רואה תזכורת ליום האישה מארוך מיועד רק לריגוד בצק, זה באמת לא משאיר מקום לדמיון, אני יודעת, זה כואב, אבל זאת האמת. כל מי ששומע את זה, כל מי שרואה את זה, כל מי שיתקל בזה. הגיע הזמן לשינוי אמיתי. אתם שם, בבית המחוקקים הגדול, אין מקום לסליחה כשמערוך הוא לא רק לרידוד בצק. בשנה האחרונה נרצחו בישראל 21 נשים ומספר מקרי האלימות בבית זינק פי 3. זה אחות של מישהו, זו בת של מישהו, זו אמא של מישהו, זו דודה של מישהו, זו שכנה של מישהו, זו חברה של מישהו. שנגמרו לה החיים, המערוך הזה איתו רק תרדדו בצק. ואם נתקלתם או ראיתם או שמעתם על אלימות בבית שלכם או שקרוב אליכם, אל תפחדו. בואו נשנה פה את החיים. בואו באמת ניכנס ברבק של הדבר הזה. כי הגיע הזמן. מי שמתנהג באלימות מקומו מאחורי סורג ובריח, ולא פחות מזה, וזה גם מתחיל בחינוך של הילדים שלנו. אין מה לעשות, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה יותר. אנחנו הנשים צריכות להפסיק להגן על עצמנו, מישהו למעלה צריך להתחיל להגן עלינו. די לאלימות.